לך? טיפול ארוך. ארוך. הכי ארוך. עד שיגידו לנו? לצאת. מהמרמד, כן. בעיניים נעשה קצת? לא. למה לא? היא מסתירה את הכל. אמא, בא לי משקפת. אני אשים לך משקפת. תשכבי, אבל למה את מפריעה לי באמצע? איך את יכולה להביא משקפת? אני לא מסכימה ללקוחות שלי לזוז. תרימי את הראש, הנה יש לך משקפת. לא לזוז. לא לזוז. אומייגוד. את רצית משקפת, לא לזוז. ככה? אבי. קרם. תעשי לה בשפם. תעשי לי את זה. נעים לך? את רוצה גם מלפפונים על העיניים? כן. הילדה קוקו. ילדה, מה זה? בא לי מלפפונים על העיניים. טוב, יש לי פלפל חריף, רוצה? זהו משקפת. זהו משקפת, טוב, תרימי את הראש. הטיפול הסתיים.